לא רואה תמונה מנטלית של עצמי. נכון. ואני רואה תמונה מנטלית של אובייקט שאותו אני רוצה. עכשיו אני מזהה אותו דרך ראייה. שם אני בעצם מזוהה שאני זה שרואה את האובייקט, והאובייקט הזה הוא אמיתי, דרך חוש הראייה. זה כאילו דרך החושים זה על פניו כמו ישויות נפרדות. כי דרך כל חוש משהו אחר לגמרי. אני מקרין. חוויה אחרת אני לגמרי. אני מקרין או תופס רישומים אחרים דרך חמשת החושים. ואז אני מתרגם אותם במחשבות, וכל פעם כשאני מקרין את זה מחוש אחר, אני גם מתייחס על זה קצת אחרת ומזדהה עם זה קצת אחרת. רק הכל זה יושב זה על אני. רק תזהו. זה נראה כאילו זה לא אותו אני, דרך כל החושים. רק אני, אותו אני מזוהה עם כל חמשת החושים, חמשת אברי הפעולה, כן? עם החמשת, עם התנועה של האנרגיה זה חוש מישוש, כן? עם גוף גשמי, גוף מופשט, זה אומר אובייקטים גשמיים, גוף מופשט, ועם גוף סיבתי, שהכל זה במאגר נשאר שם. וגם בעצם עם תחושה של אני ושלי. זאת אומרת, זה כאילו כל התרכובת הזאת ביחד, היא כל פעם משחקת אחרת. אז אם אני מחפש אותה רק בצורה אחת, אני פתאום רואה, היא מופיעה לי אחרת, כי זה מחוש אחר. אני רואה את זה מחוש הראייה, את האובייקטים, את הרשמים. יש לי שאלה. לא, אין מה להתגבר, יש לראות את זה, נכון? אם אני מצליח לזהות את זה. פתאום אני אתחיל להפנים שאני מזוהה בכלל עם חמשת החושים. רק עם הכל תמונות מנטליות אצלי. זה אומר, עם הכל מחשבות. זאת אומרת, אני לא מזוהה עם תחושה שנמצאת כרגע בגוף, אלא עם קטלוג, פירוש שלה. פירוש שלה, דרך אחד החושים. לא הגשמיים. נכון, הכל החושים. במחשבות. חמשת החושים הם בתודעה. בתודעה. איך מבדילים באמת בין זה מחזיר אותי לשאלה שאני חושב ששאלתי אותה כל כך הרבה פעמים וענית לי עליה, רק אני לא איך מבדילים בין חוויה ישירה לבין ומה שתיארת עכשיו כתחושה מנטלית של אני. ככל שאתה חווה את המצב של עצמך כעדות ללא תנועה מנטלית, בין אם זה המחשבה אני שהתכנסה והיא האחרונה, אין הזדהות של אני שם, או כשהמחשבה, אתה חווה את המצב של העדות לפני שהמחשבה הזאת מופיעה ויש שם, מופיעה הזדהות. אז לפעמים, את לא רואים את המחשבה אני מופיעה. יש שם הזדהות והיא מזוהה עם גוף פיזי או דרך שמיעה, או דרך מישוש, היא לא תהיה את כולם בו זמנית. כי לתודעה היא יכולה רק לשים תשומת לב על חוש אחד ברגע נתון אחד. זה אומר מחשבה אחת, מחשבה אחרת, מחשבה אחרת. זה אומר ברצף של מחשבות זה יהיה אותו אני שומע, רואה, חש, תואם, מריח. מחשבה אחת אחרי השנייה, או אם אני במערכת יחסים, אני חווה איזו תחושה שאני רואה תמונה אחרת של אובייקט שנתפס דרך חוש הראייה. רק אני הזדהיתי עם התחושה של תחושת המישוש בגוף, ואני הזדהיתי עם הראייה, עם הרישום שנתפס דרך חוש הראייה של אובייקט אחר, איך הוא השפיע עליי, בגוף הפיזי, שאולי חשתי, חוויתי, אני חווה את זה. כי אני, חוש המישהו זה אני חווה, הנאה, וכן. לא, זה לא וואה, זה רק מאפשר. כן, זה פותח משהו לגלות את זה. שבחיים לא הייתי מבטל, אבל כדי ברור. ברגע שזה ברור, וצריך עוד לחזור על משהו.
ברגע שזה ברור, ככל שאדם חווה את עצמו, כל תנועה שתופיע ויש שם הזדהות, היא תתגלה יותר ויותר כמשהו לא עצמו. ואז בעצם כבר לא מזדהים עם זה כעצמך. זאת אומרת, התנועות ממשיכות להופיע, רק אין הזדהות? לא. אם הן, כשהן מופיעות, באותו רגע יש שם הזדהות. כשאני יושב למדיטציה, אז הרבה פעמים אני רואה תמונות, צבעים, דברים לא ברורים, שהם לא קשורים אליי בכלל. זאת אומרת, אין שם, אני לא רואה שם הזדהות. רק את מי, מה אתה חווה? זה דרך החושים. מה אני חווה? מה אני חווה? לא יכול לומר. את עצמי אני מבין. לא. אתה חווה את זה שמסתכל על התמונה. עכשיו, מה ההבדל בין זה לזה? יש אתה? כן, שמסתכל שאני... דרך חוש הראייה ורואה את האובייקט הזה. כן, לא? רק שהאובייקט הזה הוא משמעותי, ושם אין משמעות למה שאני רואה. עדיין, אתה רגיל, וכולנו רגילים, במשך היום לראות מלא אובייקטים שאנחנו לא נותנים להם משמעות, רק יש שם אני. שמסתכל. שבעצם רואה ונותן משמעות לאלה כן, לאלה לא. עדיין זה מנקודת מבט. של אני נפרד. לכן האדם הנאור בא ואומר, זה לא מספיק שתמשיך להסתכל על זה. זה חייב להיפסק. וככל שזה ייפסק, ואז התשומת לב תהיה מעוגנת בעצמך, פחות מחשבות יהיו. יהיה יותר חוויה של עצמך. אז ברגע שזה קורה, אז אתה מפסיק לראות, לשמוע וזה? חושים נסגרים? לא, זה לא, אנחנו לא מדברים על החושים. זה החוש הפנימי. מה החוש הפנימי? חמשת החושים שמשחקים במחשבה, נעלמים. אז זה אומר שאתה מפסיק לשמוע, אז עדיין אני שואל, אתה מפסיק לשמוע, לראות ולהרגיש? לא. החושים ממשיכים, רק אתה חווה את עצמך. אני מבין שאין לזה תשובה מנטלית, אתה צריך לחשוב. נכון. בעצם אפשר להגיד שזה השם והצורה. השם והצורה. והשם והצורה נחווים בחמשת החושים. כן. זה אומר, לא סתם הנאור ובנונדול, הוא בא ובביבקה, כולם, למרות שאנשים בהתחלה אומרים, מה זה מנטלי, אני לא מבין, הם מפרקים את זה. הם מפרקים את זה, אז או שתיקח את זה כהבנה אינטלקטואלית, לא יעזור לך כלום. או כשתראה את זה בתוכך ותתחיל לראות, רגע, עם מה אני מזדהה שם? הרי יש, באותו רגע יש אני שהוא כבר מזוהה. עם מה אני מזדהה? יש לי לבדוק עם מה אני מזדהה באותו רגע. לא לשאול מי מזוהה ולתת תשובה אני. זה אתם לא רואים. כי אני, הוא לא אומר אני. הוא כבר מזוהה כגוף פיזי שנתפס דרך חמשת החושים, שהגוף הזה יש לו חמשת עברי פעולה. נכון? יש לו אנרגיה שנעה בתוכו שחווים אותה, ואז חווים הנאה וכאב, כן? כל השילוב, ואותו אני יש לו מצבים גם, של אני ומחשבות שלי. אז הכל זה מערכות יחסים. אז כל פעם שיש מערכת יחסים בתוך התודעה אצלי, יש שם אני, חייב להיות אני, עם מה הוא מזוהה. יש לי זה לדעת, זה להתחיל לבדוק. אתם יודעים מה השאלה הזאת? מי אני? זה מי אני? רק זה לא לבוא לשם, מי אני? מי אני? לא תראה כלום. זה כמו שכתבת את זה לקי. אני יכול לחזור לשאלה, כשיש תמונה שאין לה שם בצורה. יש לה. ברגע שהיא תמונה, יש לה שם. ותמיד יש לה צורה, רק היא מופשטת.
רק שמה שאמרת, גם, גם שאתה חווה את עצמך, אז עדיין יש שם תמונות ויש קולות ויש שם, יש שם תנועה ש... שאתה לא מזדהה איתה. לא נכון. אז איך היא באה לי אותו? איך... רגע. רגע, זה מה שאני הבנתי, אני לא אמרתי שזה נכון. אתה לא יכול שם... להבין משהו שהוא מעבר. רק אתה יכול לחוש את זה. עכשיו, אם לא תזוז, משהו שומע, נכון? ומאחורה יש משהו שקט שלא זז? כן. מה החוויה? יש חושים? אין חושים? אתה שומע? אם יש אני, אז אתה חווה אני שומע. אם אין אני, מה זה? מה זאת אומרת? אם אתה עונה, זה לא. מה שלא תענה. אם אתה נשאר speechless, אז אתה נשאר כעצמך. אז השאלה היא לא רלוונטית, כי אתה מנסה להבין משהו שהוא בלתי ניתן להבנה. רק מה שחשוב להבין ולהפנים, איפה ההזדהות השגויה יושבת ולחפש אותה, אם זה אתה. ועם מה היא מזוהה? כשאני מתייחס לאני, למי אני מתייחס? ועם מה הוא מזדהה? אז אני, ברור לי שהוא מזדהה עם גוף פיזי, נכון? רק האם אני רואה עם מה הוא מזדהה באותו רגע? או שאני מחפש כל, אני מחפש רק דבר אחד. וכשהוא מזוהה דרך חוש השמיעה, אני לא קולט בכלל שאני מזוהה. אני מזוהה, אני לא רואה שיש שם הזדהות. זה אומר, אני לא מצליח בכלל, אני מזוהה, זה אומר דבוק. אין רווח, בדיוק. אני לא יכול לראות שבכלל יש שם מישהו שמזדהה. לא מצליח לראות. מה שעשינו זה היכולת לפתוח את זה. שאדם יתחיל לבדוק. אחרת. כל התשובות האינטלקטואליות שרואים, אם היא לא ראייה חודרת, בתוך שקט, בתוך היעדר תנועה, מה רואים? Surface, on the surface, רבותיי, או על פני השטח. ואז מה התודה אומרת? אני כבר מבין, אני יודע. זהו, אין עומק. אז למה בעצם לא שיתפנו את הידע הזה קודם, שנוכל לחקור כמו שצריך? מי אמר שלא? אני אקח את ההסבר הזה, כמו שהיום, זו פעם ראשונה שאני שומעת אותו בצורה כזו. נכון. כי זה באמת פעם ראשונה. לא, בצורה כזו. בצורה כזו. חוויה שלי, אני לא שומעת את ההסבר הזה. אנחנו מדברים על זה בצורה כללית, אבל הפעם כאילו... היינו באים פעם אחת, יודעים, וזהו, כבר... גם התובנה כל פעם נדרשת, אם נחזור. אנחנו מדברים על זה בצורה יותר מופשטת, אבל עכשיו אני פשוט מרגיש לי...